כן, פתחנו עם יוליה שמיט בשיר מקסים לחג השבועות של מדי מלכי כהן. ערב טוב לכל שוחרי תרבות הלדינו, ברוכים הבאים למפגשנו השישי בסדרה אומנות ותרבות חזותית במורשת יהדות ספרד. המרצה שלנו לסדרה זו הוא מר שלום צבר, פרופסור אמריטוס לאומנות יהודית ופולקלור מהאוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור צבר עוסק באומנות ותרבות יהודית, חוקר חומרים, מנהגים ומאגיה של קהילות יהודיות באירופה ובארצות אסלאם. גם סדרה זו היא תוצאה של שיתוף פעולה בין הרשות הלאומית לתרבות הלדינו לבין החוג לשימור וקידום תרבות הלדינו, ומוגשת לכם באהבה. ההרצאה היום תעסוק בדור הגירוש, האומנות בספרד ובפורטוגל. היא תימשך כשעה, בסיומה נפתח את המיקרופונים לשאלות של המשתתפים. בפתח הדברים אני מזמין את פרופסור תמר אלכסנדר, יושבת ראש הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, לברך את המפגש. בבקשה תמר, תעשי אנמיוט. שומעים אותי עכשיו? כן. ערב טוב, ברוכים הבאים. אנחנו בהרצאה הזאת מסיימים את הסדרה הראשונה של ההרצאות עם פרופסור צבר, שכולן התמקדו בספרד, כלומר האומנות והתרבות החזותית בספרד עצמה. אנחנו נצא אחרי ההרצאה הזאת לחופשת קיץ, יולי-אוגוסט, ובספטמבר ניפגש שוב, כשהפעם כל הסדרה, 6 ההרצאות שיהיו בספטמבר ואילך, התמקדו בתפוצה הספרדית, כל פעם קהילה אחרת, כן? טורקיה, יוון, בולגריה, בוסניה ומקדוניה וכיוצא בזה, ויכול להיות שאני אשמח לשמוע את דעתכם, שבמקום זום, בשנה הבאה ניפגש פנים אל פנים, ונעשה מזה אירוע, גם ההרצאה של פרופסור צבר, וגם איזה אירוע מוזיקלי אחרי ההרצאה. אז תכתבו לאלברט במייל מה הייתם מעדיפים, או להמשיך בזום, או להרבב, חודש פנים אל פנים, חודש זום. לגבי הגירוש עצמו, בוודאי, כן, פרופסור צבר יסביר, אני רק אעיר 2 הערות. הערה אחת שהצו נחתם במרץ, אבל ניתנה ליהודים שהות של 3 חודשים, כלומר הם היו צריכים לעזוב ביולי, שזה היה כבר חודש אב, לא בדיוק 9 באב, אבל מאוד סמוך ל9 באב, אבל בתודעה מסורתית שעברה מדור לדור, הודיעו שנתפס הגירוש כאילו אירע ב9 באב, כי שזה נחשב יום האסונות בתרבות היהודית, החל מחורבן הבית, 9 באב, וכל אסון שקרה, גירוש יהודי אנגליה ואסונות אחרים, קרו לפי התפיסה הזאת ב9 באב. תחילה חשבו שהרוב עזבו, אבל בעצם בכל המחקרים שהם כבר לא כל כך חדשים, היהודים שבחרו לעזוב ולא להתנצר, היו המיעוט, והרוב כן נשארו והתנצרו, חלקם הגדול התנצרו רק כלפי חוץ, מה שאנחנו קוראים אנוסים, וחלקם באמת המירו את דתם והפכו לנוצרים מכל הלב. לגבי האנוסים, אני אסיים בסיפור קטן של המסורת בעל פה, שאתם יודעים שזה התחום שלי, שמראה את היחס שהתייחסו להתנצרות הכפויה הזאת. הסיפור הזה נמצא בספר של מטילדה, ומספר על יהודי אחד שיושב לו ביום שישי, ואוכל בתענוג לארוחת צהריים עוף. ולפי התפיסה הנוצרית, ביום שישי אסור לאכול בשר, אוכלים רק דג. המפקח מטעם האינקוויזיציה מגיע, רואה את היהודי אוכל עוף, ואומר לו, מה אתה חושב לעצמך? אתה לא יודע שנוצרים אמיתיים אוכלים ביום שישי רק דגים? היהודי אומר, אני אוכל דג. המפקח אומר, אבל אני רואה שאתה אוכל עוף, ואתה לא אוכל דג, מה פתאום דג? והיהודי אומר, זה היה עוף, אבל עכשיו זה דג. אז הוא אומר, המפקח, אתה צוחק עליי, איך העוף הפך לדג? אז היהודי אומר, פשוט מאוד, הטזתי עליו כמה טיפות של מים, ואמרתי לו, היית עוף, עכשיו אתה דג, היית עוף, עכשיו אתה דג, וזה מאוד פשוט,
כמו שאתה עשית לי, הטצת עליי כמה טיפות מים, ואמרת לי, היית יהודי, עכשיו אתה נוצרי, היית יהודי, עכשיו אתה נוצרי. אז זה סיפור משעשע, אבל זה סיפור שבעצם מראה את היחס של הקונצנזוס לפחות, אלה שסיפרו את הסיפורים האלה, הקונצנזוס היהודי ביחס להמרה הזאת, שהייתה דקיקה ורק כלפי חוץ, ובעצם כמו הסיפור הזה שאתה רואה מול העיניים עוף, ואי אפשר לשנות את המהות שלו, אז גם אי אפשר לשנות את המהות של היהודי שנשאר תמיד יהודי, כמו בסיפור משבט יהודה שהוא צועק, יהודי הייתי ויהודי אשאר. אז תודה רבה ובבקשה שלום. תודה תמר. שלום, עם כל הלחץ של הגירוש, המצב רוח הירוד, הבלגן ששורר, והתלש, איך שאומרים בטורקית שהיה, האם ליהודים היה ראש לאומנות? כן, כן. רק שנייה, רק תנו לי למצוא את המצגת. כן, יופי. שנייה. אוקיי, אז תראו, ערב טוב לכולם, למתי מעט הגיבורים שעוד מקשיבים להרצאות בזמן. בכל זאת יש לנו 20, זה יפה. אוקיי, טוב, בסדר, תודה. אז באמת אני עוסק באמת בתרבות בעיקר, ובגילויים של תרבות, חומרית ואומנותית וכו'. אז גם בדור הגירוש אני אדבר על זה. אנחנו מדברים על תקופה שהיא באמת הרת אסון ליהודי ספרד וליהדות אירופה בכלל. תמר הזכירה את הגירוש מאנגליה, גירוש מצרפת היה, ובגרמניה כל הזמן יש גירושים קטנים יותר וכו'. אבל בכל זאת במהלך המאה ה-15 שבה חל הגירוש, למרות הירידה התרבותית הגדולה, יש כמה גילויי נאורות הייתי אומר, ובזה נתמקד בהרצאה, להראות מה כן נוצר בתקופה הזאת שהוא כן מעניין, וגם נראה קצת הצדדים השליליים של אותה תקופה. אני רק רוצה כבר בהתחלה להגיד, לאלה מכם שנאמנים והיו בהרצאות הקודמות, שהמאה ה-15 בחצי האי איברי מבחינה יהודית, שונה לגמרי מכל המאות הקודמות, זה לא תקופת הזוהר המוסלמית, ואפילו לא תקופה של אחרי הריקונקיסטה בהרבה אזורים, בתקופה שנגיד המחצית הראשונה של המאה ה-14, שנוצרה אגדת סרייבו, אגדת הזהב, נבנו כמה בתי כנסת מפוארים וכו'. אנחנו מדברים על שינוי דרמטי שחל, הוא חל בעקבות פוליטיקה וענייני כלכלה, וגם ענייני מחלות ומגפות. ובזה אני רוצה להתחיל, באמצע המאה ה-14, אמצע התקופה שממנה אפשר להתחיל לסמן את הירידה במצבם של יהודי אירופה, חלה המגפה השחורה המפורסמת, שהיא מזכירה לנו מאוד מה שקורה היום, אלא שאז התוצאה הייתה הרבה יותר הרת גורל, שוב פעם מגפה שהגיעה מסין ומהמזרח לאירופה, לערי הנמל, ועשתה שמות בכל אוכלוסיית אירופה, לפי דעת החוקרים, כ-60% מאוכלוסיית אירופה מתו במגפה הזאת, נקראת לפעמים הדבר השחור, המגפה השחורה, ופה יש אתם רואים ציורות מאותה תקופה, שמראה איך נראים האנשים שהיו חולים, אתם רואים כאן כל העיגולים שיש להם על הגוף, לאישה ולגבר כאן, ומראה שהחוקרים חושבים שזה אבעבועות שחורות, או מגפה אחרת, בכל אופן לפי הערכה אחת, מספר הנספים הגיע אפילו עד 200 מיליון נפש, זה אחוז מאוד מאוד גבוה כמובן באוכלוסיית ימי הביניים. אז זה קורה באמצע המאה ה-14, ואני רוצה לראות לכם כאן עוד תמונה, מיניאטורה מאותה תקופה, של הלוויות הרבות שהיו באותה תקופה, זו תמונה נוצרית שאנחנו רואים כאן, ואתם רואים כאן את האנשים עסוקים בקבורת מתים, ממש שיירה של אנשים עם ארונות על גביהם, שמביאים אותם לקבורה, ואחד חופר פה את הקבר, ואחרים פה מטמינים אותו וכו'. וזו הייתה תופעה שהיא ממש הכתה את כל אירופה, אנחנו מכירים היום מה זה מגפה, אבל כמובן לא בממדים כאלה, ולא עם מספר הרוגים כל כך. איך זה מתקשר לנושא שלנו? אחד הנאשמים העיקריים במרכאות לגרימת המגפה היו היהודים. כבר במערב אירופה מתחילות השמועות האלה, היהודים הרעילו את הבארות, הם מרעילים את המזון, מרמים אותנו וכו', ופשוט מאוד, פשוטו כמשמעו, יהודים הוא לא על המוקד. זו מיניאטורה, תמונה מספר מודפס,
שמספר את הכרוניקה של העולם, זה נקרא הכרוניקה של נירנברג, הוא הודפס ב-1493, ממש בראשית הדפוס, ובו אנחנו רואים תמונה של הוצאה להורג של יהודים בעזרת אש, כל אלה יהודים כאן, האש משתוללת, אלה יהודים גרמנים, אלה לא יהודים ספרדים, זה אם למשל די יהודי הזה עם הכובע המחודד שלו, היודנהוט והרבנים שלהם וכולי נמצאים פה, מעלים אותם באש כי הם אשמים בפריצת המגפה השחורה, הדבר השחור. המגפה מגיעה גם לספרד, בהתחלה לארגון ואחרי זה לאזורים אחרים, ושיאה של החרושת השמועות נגד היהודים, מגיעה בחצי האיברי, או בעיקר בספרד של היום, בשנת 1391, בתקופה שנקראת בהיסטוריוגרפיה היהודית גזירות קנה, קנ"א זה 1391, שבה פשוט מאוד המונים יצאו לרחובות של אזורים שונים בארגון, בקסטיליה, בערים מפורסמות כגון סגוביה וברצלונה וסיביליה ואחרים, ועשו הרג ביהודים. זה בעצם התקופה של ראשית האסון הגדול שנוחת על יהודי ספרד, תקופת הזוהר אפילו יחסית שהייתה תחת הנצרות, מגיעה ממש לסיום כמעט בצורה דרמטית וחד פעמית, הרבה מתנצרים, הרבה בוחרים, כמו שתמר הזכירה, נשארו בספרד אחרי הגירוש עדיין הרבה אנוסים, או אנשים שהתנצרו, וזה קורה בעיקר בגלל המהומות בתקופה הזאת. אנשים העדיפו להופיע כנוצרים, ובלבד שלא יהרגו, וחלקם קיבלו את זה באמת ובתמים. אולי הדוגמה הכי מפורסמת, אני רק אזכיר אותה כאן כבדרך אגב, זה הרב הראשי של העיר בורגוס, שלמה הלוי, שהפך להיות הבישוף הראשי של בורגוס אחרי שהוא התנצר, פבלו דה סנטה מריה, כן, ומי שרוצה יש היום לקרוא רומן מאוד נחמד בנושא הזה של חיותה דויטש, אשת הרב, אשת הבישוף, כן, ונקרא, כי אשתו לא התנצרה, היא נשארה יהודייה, אבל הוא התנצר, וגם הבן שלו אחר כך היה הבישוף של העיר, אז הוא האדם היחידי שאנחנו מכירים בהיסטוריה שהיה גם רב ראשי של קהילה וגם הבישוף של הקהילה של אותה העיר. בכל אופן זה קורה בעקבות גזירות 1391, ובעצם הגירוש מתחיל כבר כאן, כי יש הרבה יהודים שבוחרים, שרוצים לשמור על היהדות, שבוחרים לעזוב כבר בשלב זה, והיעד העיקרי הוא צפון אפריקה. אנחנו מכירים כמה מגדולי רבני צפון אפריקה שמגיעים בתקופה הזאת להתיישב, כגון שמעון בן צמח דורן ואחרים, באלג'יריה, בתוניסיה, במרוקו, הם מגיעים בעקבות גזירות קנה, וזה, כמו שאני אומר, תחילת הירידה של יהדות ספרד. אז איך רואים את זה באומנות, או לא רואים את זה באומנות, זאת השאלה. התרבות המפוארת שהייתה במחצית הראשונה של המאה ה-14, מבחינת ייצור תנכים יפהפיים, ואגדות מפוארות, ובניית בתי כנסת שהם באמת, ראינו חלק מהם, הם ממש מנקרי עיניים. אני אומר לכם כאן דוגמה, רק להזכיר לכם, אחד התנכים שצויר במחצית הראשונה של המאה ה-14, עם הרבה שימוש בזהב, ומראים את כל כלי המשכן בפארם ויופיים, המנורה תופסת המקום הראשון, ועוד כלים, שולחן לחם הפנים, ארון הברית, צנצנת המן, לא נפרט כרגע את כולם, ולא חשוב, אבל רק כדי שתראו די יופי ואת הרושם הגדול שהפריטים האלה עשו, ובעיניי זה מעיד על עושר רוחני ועל עושר כלכלי גם, שיש הרבה פטרונים שמזמינים כתבי יד מפוארים כאלה. הנה עוד דוגמה כזאת, שכל העיטורים הם בזהב, מתנ"ך שנמצא בפרמה, גם הוא מהמחצית הראשונה של המאה ה-14. מה קורה אחרי 1391? אפילו באיורי התנ"ך, שהם לא איורים שמראים, כמו בעולם הנוצרי, אנשים שמתים על קידוש השם וכו', מזה יהודי ספרד נמנעו, זה עדיין נשאר בגדר אבסטרקטי. אז איך אפשר באבסטרקציה לראות את העניינים האלה? אז הנה בואו נראה לכם תנ"ך, אחד ויחיד שיש לנו, שנוצר בתקופה הזאת, בעיר סרגוסה, 1404, תחילת המאה ה-15, ואתם יכולים להגיד לי, אנשים שרואים את זה פעם ראשונה, מה יש פה כאילו שמראה שהיו גזירות כל כך קשות על יהדות ספרד בתקופה הזאת כמה שנים קודם, עשור קודם. אז בואו נראה מה יש כאן. אלה מהעמודים שמקבילים לעמודים שראינו לפני רגע, אבל אין בהם ציורים בזהב, אין בהם את כל הכלים של המשכן המפוארים. במקום זה אנחנו רואים עמוד שלם עם עץ, גבעה קטנה ועליה צומח עץ.
ומסביב יש כתובת. בואו נקרא את הכתובת. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, ונפקע הר הזיתים מחציתו מזרחה וכולי. יש לנו פה נבואה על אחרית הימים, זה ממש כבר לא להגיד, תראו, אנחנו היהודים, יש לנו כלים כאלה יפים של בית המקדש, ויש לנו היסטוריה כזאת מפוארת וארוכה, אלא זה ממש תחינה כאן שאתה רואה לימי המשיח, כי אנחנו בשעה צרה עכשיו. אני רוצה לראות לכם מאיפה הפסוקים האלה לקוחים. זה לקוח מנבואה של זכריה, מספר זכריה פרק י"ד, שמדבר על אחרית הימים, כאשר הר הזיתים ייבקע לשניים, והמשיח יופיע בראש ההר, והוא יוביל את כל המתים, ולכן כל המתים קבורים על הר הזיתים, הוא יוביל אותם מיד להר הבית שיבנה בידיו במהירות, ואנחנו נראה את בית המקדש חי, ואתם כאן רואים אפילו את שאר הרחמים בתמונה הזאת. סתם בחרתי תמונה כדי שנבין את המיקום ולמה הנבואה הזאת כל כך חשובה, אז כמובן הם לא ידעו בדיוק איך נראה הר הזיתים, ואיך נראה הר הבית כשצירו את התנ"ך הזה, והם צירו את זה בצורה כזאת, אבל בצורה סמלית שמסמלת את המקום על הר הזיתים שעליו יעמוד המשיח, וממנו הוא יוביל במה שנקרא גלגול מוחילות, לכן הר הזיתים ייבקע לשניים, כי כל הנשמות התגלגלו מכל העולם, ובמחילה שתיקרא בין שני חצי ההר, הם יעלו איתו להר הבית ויחבואו לימות המשיח. אז ככה זה בא בצורה הזאת, של נגיד בתקופה הקשה הזאת, שהיהודים מצאו לנכון, יהודי ספרד, לתאר את הקשיים שלהם ואת התקווה לאחרית הימים. אוקיי. כשזה קורה בספרד, בפורטוגל לא שמעו על הדברים האלה. בממלכת פורטוגל, לא ארגון, לא קסטיליה, לא הממלכות הספרדיות, המרשעות שהולכות להיות יותר ויותר אכזריות במהלך המאה ה-15 כלפי היהודים, בפורטוגל, שגם היא ממלכה קתולית, אבל היחסים עם היהודים היו שונים לגמרי, ואני רוצה לראות לכם את הפריחה שהייתה בפורטוגל, דווקא בדור הזה שלפני הגירוש, כמעט בלי קשר למה שקורה בספרד. אנחנו נמצאים פה בעיר ליסבון, ברוב העתיק של ליסבון, שבו הייתה גרה הקהילה היהודית, בחלק שנקרא אלפמה, כן, אלפמה היום, ועל מילה שפירושה הקהל, כמו אל-ג'ומעה בעצם, בערבית. הנה מפה עשויה מקרמיקה, שזה מלאכה מאוד אהובה בפורטוגל, קרמיקה שעליה מציירים, וכאן יש מפה של הרוב האלפמה, אתם רואים את התחילית על, שזה כמובן בא מערבית, הנה, ואתם תטיילו באלפמה, אתם עד היום תראו עדויות שהייתה שם קהילה יהודית, כן, באזור הזה, בימי הביניים, והנה אפילו אנחנו עדיין קיים הקיר של בית הכנסת הגדול, זה הקיר הזה כאן, שרואים אותו בתחרית העתיק, והוא קיים עד היום, רק הקיר החיצוני של בית הכנסת שמראה על הפאר של הקהילה. אז מה יש לנו מהקהילה, ואיך אנחנו יודעים על העושר שלה, זה שהם בעצם מנותקים ממה שקורה, אצל השכנים שלהם, אצל אחיהם, אצל יהודי ספרד. צייר פורטוגלי, גדול ציירי פורטוגל באותה תקופה, במחצית השנייה של המאה ה-15, צייר נוצרי, מזמין ממנו המלך תמונה, שהיא קיימת עד היום, אתם רואים אותה כאן, היא נמצאת במוזיאון הלאומי של פורטוגל, בליסבון, מוזיאון נציונל דה ארטה אנטיגה, כן, מוזיאון של האומנות הפורטוגלית העתיקה, והיא התמונה הזאת מראה, תמונה מאוד נוצרית, היא מראה את כל, נגיד, השלטון הפורטוגלי במחצית השנייה של המאה ה-15. המלך פה קורא קדוש של אותה עיר, וכל הפמליה, נראה לכם פרט, אתם רואים כאן לפי הפרצופים, ידע, אנשים שונים, אנשי האצולה, אנשי הכמורה, כולם כאן ביחד עם המלך, וקוראים לפני הקדוש של העיר, שמחזיק כאן ספר, ובכל הפמליה הזאת, אני רוצה לראות לכם, יש דמות אחת בצד ימין, שהיא לבושה שחור וכובע, והדמות הזאת היא מחזיקה ספר ביד. האדם הזה הוא הרב הראשי של פורטוגל. בפורטוגל עדיין, תראו את זה גם, אנחנו מדברים על המחצית השנייה של המאה ה-15, שכבר האינקוויזיציה נוסדת בספרד, המעמד היהודים היה מאוד איתן, ויש רב ראשי לפורטוגל שמתמנה על ידי המלך, ומשכורתו משולמת מהמלך. תפקיד הרב הזה, הוא נקרא רבי מור, הרב הראשי בעצם, הוא לצאת לכל הקהילות בפורטוגל שקיימות,
לטפל בהם, והעניינים האלה ממומנים גם על ידי הקהילה וגם על ידי המלכות, כי המלך מאוד אוהב את היהודים שלו, המלכים הפורטוגלים השונים, והנה כוללים אותו פה בין השלטון, הוא מעמד השלטון, כמו שיש ראש הכנסייה, יש גם ראש היהדות, הוא נמצא בתמונה הזאת, איך אנחנו יודעים שזה הוא? הספר שהוא מחזיק, אני מראה לכם פרט ממנו, זה תנ"ך, אתם רואים תנ"ך, כתוב האומן ליד העברית, והוא חיכה פה אותיות עבריות, בשני טורים, ואתם רואים גם שהוא מדפדף מימין לשמאל, אנחנו רואים את הדף שהולך להיפתח, הוא מדפדף, וכמובן ספר עברי ולא ספר לטיני, הדפים לא היו הולכים לכיוון הזה, מימין לשמאל, אם זה היה ספר לטיני. אז זה הרב, וככה נראה התנ"ך שמועתק בליסבון באותם שנים, ככה זה נראה. תכף תראו מאיזה תנ"ך בספציפי זה, עם שני טורים, כמו שאנחנו רואים כאן, של הטקסט, וזה הרב הראשי של פורטוגל, שהוא רק באופן סמלי, מסמל דווקא את תור הזהב של האליטה היהודית בפורטוגל. בתקופה של שקיעה גדולה בספרד, בפורטוגל יש עדיין תחייה וחיים טובים יחסית ליהודים. התנ"ך שאני מראה לכם הוא תנ"ך ליסבון, שימו לב, מתוך כ-35 כתבי יד מליסבון שציירו בשנים האלה, עבריים, אני מראה לכם רק אחד מחוסר זמן, זה תנ"ך ליסבון, שימו לב לתאריך שהוא נעשה, 1482, אנחנו 10 שנים לפני הגירוש, ונעשה התנ"ך הזה שנמצא היום בספרייה הבריטית בלונדון, בין 3 כרכים, מפוארים ביותר, אין בו עמוד שלא מצויר, והעמוד של הקולופון, העמוד שבו הסופר כתב על עצמו, תכף נקרא אותו, אבל רק כדי שתראו, אני עוד פעם מסתכל על מיניאטורות כאלה ואומר את העושר ואת נגיד ההרגשה הטובה של האנשים שחיים באותו מקום, איך זה בא לידי ביטוי בעזרת עיטורים שמראים, בואו נראה פרטים, למשל טווס עם כנפי, עם כל עיטורי זהב כאן, כן, זה סמל של אצולה, של רווחה וכו', קישוט בכל מיני צבעים שונים והרבה שימוש בזהב וכו'. כל הטקסט כתוב באותיות זהב, אני שמואל הסופר, בן רבי שמואל אבן מוסא נוחו העדן, זאת אומרת, הוא לא חסך הפטרון בזהב כדי לכתוב, זה לא צבע זהב, זה עלי זהב שמשתמשים, אתה רואה שהושקע פה עשרות אלפי דינרים או איזה כסף שהיה להם, יש פה כל מיני ציורים של בעלי חיים, שימו לב לאריה שנחזור אליו, מזנק בצורה הרלדית, עם הלשון האדומה שלו בחוץ, ויש פה מגיני אצולה. אנחנו רואים שזה משפחות אצולה שמזמינות את כתבי היד האלה. מי זה המשפחה שהזמינה את הספר הספציפי הזה? בואו נחזור לקולופון. אני שמואל הסופר, בן רבי שמואל אבן מוסא נוחו העדן, כתבתי אלו 24, דהיינו התנ"ך, בעזרת יושב הקרובים, במאמר הגביר ושם הפטרון שלו, הנחמד, השם הטוב, כגן רטוב, זית רענן, יפה פרי, תואר, רבי יוסף בן כבוד רבי יהודה, המכונה פירושו עכשיו יבוא שם המשפחה, על חכים. בצרור החיים תהיה נשמתו וכו' וכו', ויש כל השבחים שהוא מחלק לאדם ששילם לו את הכסף, לשמואל בן מוסא, להכין את הספר הזה, והוא מסיים כמובן, אשרה ואשרי בניו אחריו, יצרהו האל ויראהו ביאת הגואל, ובימיו יבשע יהודה וישראל, בוראהו חסד ימציאהו, על יובד לנצח וכו'. וסיימתיו, דהיינו סיים כתיבת הספר הזה, בחודש כסלו, יום שישי ערב שבת, בין השמשות, יום שישי לפני שבת הוא בדיוק אמר להעתיק את כתב היד, שנת 5243 לבריאת עולם, שימו לב כאן איך הוא כותב את שם המקום שהוא עשה את זה, במדינת לשבוע בעצם, ישע קרב אמן. מדינה הוא קורא לעיר שלו, כמו בערבית, עדיין יש השפעה מאוד חזקה של הערבית, בפורטוגל, היא קיימת עד היום בעצם, בהרבה מילים בפורטוגזית, בכל אופן הנה אנחנו רואים כאן שהוא קורא לעיר שלו, מדינת לשבוע, והוא כותב את הכתיב שלה כמו שהנוצרים כותבים אותו, לשבוע, כן. מה יש בספר הזה שמראה על העושר שיש ליהדות פורטוגל בשנים האלה? אני עוד פעם רוצה לכם כמה דוגמאות כדי שתראו עד כמה זה שונה מהתנ"כים שאתם משתמשים בהם היום. למשל, לפני שמתחיל ספר בראשית, יש שורה של כל מיני דפים שבהם יש כל מיני טקסטים מעניינים,
וכל אחד מצויר כאילו זה יצירת אומנות בפני עצמה. כל עמוד ואדם שצייר אותו, תכנן שישבו ויהנו ממנו. אף עמוד לא חוזר על עצמו, אף קישוט לא חוזר על עצמו. כל עמוד בצורה אחרת. למשל, יש לנו סדרה של עמודים שבהם פירוט כל תרי"ג מצוות. איך הוא כותב אותם? לפי הסדר שמופיעות בתורה. למשל, אני רק אראה לכם פרט. אלה המצוות אשר ציווה אדוני אל משה את בני ישראל בהר סיני, פרשת בראשית. המצווה הראשונה בתרי"ג מצוות, לפרוט ולרבות, שנאמר פרו ורבו. כן? והוא כותב גם איפה, זה ציטוט במשנה תורה של הרמב"ם, איפה זה מופיע, בספר נשים בהלכות אישות. תולדות נוח, לך לך וירא, ויהיו חיי שרה, תולדות יצחק ועץ יעקב, אין בהם בשום הפרשות האלה, אפילו לא מצווה אחת. המצווה הבאה, מספר 2, זה בפרשת וישלח, שזה המצווה של גיד הנשה. וככה הוא מונה את כל המצוות לפי הסדר שמופיעות, הוא כותב את הפסוק שמופיע, ואז הוא מצטט מהרמב"ם איפה זה במשנה תורה. כן, ככה זה נראה. אתם תראו העמודים הבאים, אני רק מרצה לכם, רק כדי שתראו את העושר של הציור, איך נראה עמוד אחרי עמוד, כל פעם עם צבעים אחרים, במסגרת קצת שונה, אין דמויות אדם, יש מקסימום בעלי חיים. כן? כן, הנה כאן למשל דוגמה ממצווה 102, ותראו את העיטור מסביב, כן, עוד פעם עם טווסים וכולי, מחצית השקל, מצוות מחצית השקל. אז הנה בספר זמנים, פרשת שקלים, אתה יכול לקרוא את זה אצל הרמב"ם. אחר כך, דבר שהיום מי היה מעלה בדעתו, כמה הטקסט המקראי חשוב לאנשים האלה באותו זמן שאצל השכנים שהם כבר מתחוללות צרות איומות, במה הם מתעסקים? בהבדלים בין משפחות דקדקנים חשובות מימי הביניים, משפחת בן אשר ובן נפתלי, מה ההבדלים ביניהם בקריאה הנכונה של התורה. אתה צריך לדעת את שתי הוורסיות, כי יכול להיות שאתה עושה עלייה בבית כנסת, אתה תרצה דווקא את הגרסה שהיא פחות מקובלת, והוא מביאים פה את כל הגרסאות, לכל שינוי ביניהם, וגם כל זה, סתם הערות דקדקניות של ספר דקדוק ולאחים שעמם, כל עמוד זה כאילו שטיח. כן? הפלוגתות בין בן אשר ובן נפתלי שנפלגו בהן בתורה. ואתם יכולים כאן לראות שהם רואים מה בן אשר אומר ומה בן נפתלי, ויקרא, אתם לא תראו הבדל כאן, ההבדלים יהיו בניקוד, או באיזה אות אחת שהיא שונה, המבטא שלה וכו'. אין הבדלים שהם מי יודע מה דקדקנים, אלא ההבדלים הם באמת רק לאנשים שממש מתמצאים טוב טוב בין ההבדל בין צירה לשווה, או בדברים כאלה, או בהי עם הפיק או בלי מפיק, שיודעים לבטא את זה נכון, כן, לפעמים זה קצת יותר בולט, אני אתן דוגמה שהיא קצת יותר בולטת, בין אשר אומרים, אומרים כאן את השם של אחד משבטי ישראל, ובין נפתלי גם אומרים, אז ההבדל בין שניהם, אנחנו יודעים אותו עד היום, כי הוא קיים בינינו עד היום, ובין אשר אומרים, צריך כתוב שני שינים, אבל מתאים יששכר, בין נפתלי אומרים, לא, צריך להגיד יששכר, ויש באמת יהודים שעד אומרים יששכר, אבל באמת לפי בין אשר צריך להיות יששכר, כן, זה המבטא שין אחד היא שין שקטה. זה הבדלים, אבל תראו איזה איור מפואר להבדלים האלה עוד פעם. ודרך אגב, הדברים החשובים כי ליהדות ספרד של הדורות הקודמים, חצי איברי ויהדות ארצות האסלאם של תקופות הקודמות, של תקופת הגניזה, הדברים הם מאוד מאוד מרכזיים. כן, הרמב"ם כותב את זה בעריכות, והוא כותב שהוא מה שהוא סומך על משפחת בן אשר, כן, במשנה תורה, והוא ממליץ להשתמש בספרים שהם הגיעו, ולא משפחת בן נפתלי. דרך אגב, הוא כותב, אני בעצמי השתמשתי בספר שהגיע אותו בן אשר, ואני, כאילו כל הדינים שכתבתי על איך כותבים ספר תורה, זה לפי בן אשר. הוא מתכוון כמובן באיזה ספר הוא השתמש, אני מניח שחלק מכם יודעים, בכתר הרמצובה, שקיים עד היום, הרמב"ם ראה אותו בקהיר, והשתמש בו. טוב, נחזור ליסבון. למשל, עוד דבר שלא הייתם חושבים שהיום לכלול אותו בספר תנ"ך, וזה, ולאתר אותו בצורה כזאת, וזה ההבדלים בין תרגום השברים לעברית המקורית של התנ"ך. כן, גם כן נראה לנו דבר די שולי, תרגום השבעים אמנם תרגום חשוב, אבל
מה זה מעניין אנשים בימי הביניים? אז מסתבר שזה כן מעניין, כי תרגום ה-70 לפי המסורת הוא ברוח הנבואה נאמר, ולכן חשוב לדעת איך הם הבינו את הדברים. אני רק שוב אמרתי נותן דוגמה. אלה 18 דברים ששינו רבותינו לתלמי, ושהוא הזמין את תרגום ה-70, המלך היווני. למשל, תראו איך הם תרגמו, וחזרה בתרגום לעברית, אלוהים ברא בראשית, ולא בראשית ברא אלוהים. ככה תרגמו בתרגום ה-70 ליוונית. למה אלוהים ברא בראשית? שלא יגידו הגויים, היוונים באותה תקופה, שבראשית היא אל, והיא בראה את אלוהים. זאת אומרת שאלוהים לא מעצמו, אלא בראשית זה יצור אל, כן, שהיה קיים, הוא ברא את אלוהים. בראשית ברא אלוהים, כמו שכתוב אצלנו בתורה, הם חשבו, פחדו מזה, ולכן הם שינו את זה לאלוהים ברא בראשית. אלוהים ברא בהתחלה, כן, שזה, נבין שזה לא אל, כן, כך, וחשוב להם ללמוד הדברים האלה בימי הביניים, כן. וככה נראים העמודים המקראיים, כן, העמודים המקראיים, כל אחד, שוב פעם, מעוטר ומקושט, וכן, אתם יכולים לראות את הפתיחה לבראשית, כן, עם הערות לקריאה נכונה בצורת מיקרוגרפיה, כל עמוד זה ככה, ואני מדבר על כמה מאות עמודים, דרך אגב, כל כתב היד הזה הוא אונליין, מי שאוהב את הדברים האלה מוזמן להסתכל, להיכנס לספרייה הבריטית ולראות. וכל ספרים שונים בתנ"ך, חזון ישעיהו, כאן הפתיחה לספר ישעיהו, הפתיחה לספר ירמיהו כאן, לראות כמה זהב יש בכרכים האלה, רק מהזהב פה היית יכול לייסד בנק, מהזהב שיש בתוך הספר, כן, חבקוק, עמוס בצד שמאל, אפילו לספרים הקטנים יש עמודים כאלה, עמודים של שטיחים. והנה למשל, פתיחת ספר איכה. פה זה העמוד היחידי שהוא לא השתמש בצבע, כי איכה זה 9 באב, זה ספר שמספר על הצרות, ולכן הוא עשה את זה בשחור לבן. וגם כאן באמת אהבה והשקעה והבנה, יש לעיטור כמשרת, נגיד מטרות דתיות וכו'. כן, הנה, הגדלה של איכה. זה בשחור לבן, שנבין שאנחנו ב9 באב. ויש הרבה עמודי מיקרוגרפיה, אני רק מראה לכם אותם במהירות, כן. רואים כאן פרחים, ובהגדלה בכמה מהמציאות, שאתם רואים כאן איך הוא עושה את זה. הנה, אז הספר הזה כשיצא כמהדורה פקסימילית פה בארץ, ב-1992, לכבוד 500 שנה לגירוש, הנה המהדורה הראשונה, שהייתי מעורב גם בהפקה שלה, נתנה מתנה לנשיא הרצוג, סבא של הנשיא הנוכחי. אוקיי. עכשיו, באותה תקופה קורה עוד דבר מאוד חשוב מבחינה תרבותית, ממש ערב הגירוש, וזה המצאת הדפוס. אנחנו מדברים על המחצית השנייה של המאה ה-15, כשבאירופה, עם כל הצרות של מגפת הדבר ומה שבא בעקבותיה, מתחוללת מהפכה מאוד גדולה וחשובה, וזה המצאת הדפוס, או הבאת טכניקת הדפוס לאירופה, אני לא אכנס כרגע לכל הוויכוחים והדיונים בנושא, בידי יוהאן גוטנברג. כן, לא היה יהודי, אני לא מראה אותו פה בגלל זה, כן. בעצם ההמצאה הזאת נחשבת להמצאה ששינתה את כל המערב או את כל התרבות עד ימינו, ולא במקרה טיים מגזין בחר בשנת 2000 בגוטנברג Man of the Millennium, איש האלף השני לספירה הנוצרית, כן, שבזכותו הייתה מונגן דפסל באחד האוניברסיטאות בגרמניה, של כל הספרים שנוצרו בזכות גוטנברג, כן, ובעצם רק עד צוקרברג, או עד בעצם אפל, לא היה לנו שינוי בתפיסה של הספר בימינו שהמצאת המחשב, כמו כאן בקריקטורה הזאת, את המכפש הדפוס של גוטנברג, לעומת המחשב של צוקרברג, עשינו מעגל בתחום הזה. בעצם זה מה שהמציא גוטנברג, זה מכבש דפוס, הוא אימץ את זה ממפשלות בירה שהיו בעיר שלו, במיינץ, ככה כבשו את הלטת, והוא משתמש בדפוס בורג הזה, במכבש בורג, ואלה האותיות שהוא ייצב. כל אות הוא היה צריך לצקת אותה מעופרת, הוא היה צורף, יצק אותה מעופרת, וזו בעצם ההמצאה שלו. והנה התנ"ך הראשון שהוא הדפיס, שימו לב לתאריך 1455, ועדיין הכל כאן מודפס בשחור לבן,
אבל עדיין התפיסה היא שספר הוא כמו כתב יד, ולכן למרות שזה מודפס, מנח גוטנברג, שרדו ממנו כ-50 עותקים, יש בו איורים בכתב יד בהרבה מהעותקים. זאת אומרת, אחרי שהדפיסו את האותיות, מאותיות מטלטלות, נאות, שיכלו להדפיס 50 או 200 עותקים בזמן שכתבו כתב יד אחד, או אפילו יותר, אבל עדיין גם ציירו כל עמוד כמו כתבי היד בדור הקודם. כן, הנה פרט מתנ"ך גוטנברג, זה מודפס, ואלה העיטורים ביד של אומן. זה מודפס באדום, שורה 400, רוב השורות הודפסו בשחור. כן, ומי שיודע לקרוא לטינית, זה תחילה של ספר בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, טרם, כן. זה בפורטוגזית. זה פורטוגזית? לא, זה בלטינית. בלטינית? זה בלטינית, פרינקיפיו, בראשית, קריאבית דאוס, סלו זה שמיים, וטרם זה הארץ. תרא אותם, טוב, לא נקרא, את הפסוקים אתם מכירים. המהפכה של הדפוס לא התקבלה כל כך טוב באירופה כמו שנדמה. בייחוד מצד הכנסייה, הכנסייה חששה שהנה לוקחים לה את הפרנסה, הם בעלי הידע, הם בעלי העברת המסורות, הם בעלי הניהול של כל הטקסים הדתיים, וזה שעכשיו הספר יהיה נגיש, כי המחיר שלו ירד בכמה וכמה לעומת כתב היד, הפחיד מאוד אנשים בתקופה הזאת, כמו כל המצאה טכנולוגית שאנחנו מכירים עד ימינו. ופה תמוד התמונה הראשונה של מלאכת הדפוס, ואנחנו רואים פה, הנה האדם שמסדר את האותיות, מלאך המוות בא לקחת אותו. זה שמדפיס עם המכבש פה, מלאך המוות בא לקחת אותו. חנות הספרים הראשונה בהיסטוריה שיש לנו תמונה שלה, ספרים על המדפים, מלאך המוות בא לקחת אותו. אני אומר את כל זה, כי איך התקבלה המצאת הדפוס ביהדות, זה מאוד מעניין. כי הרבנים גם התווכחו על הדברים האלה, כולל בספרד, ובעיקר בספרד אני יכול להגיד, האם המצאת הדפוס היא דבר שהוא טוב לנו ליהודים או לא. ואחרי הרבה דיונים, אני רק אעשה בראשי תיבות, כי זה רק הנושא הזה דורש שעה של הרצאה, אחרי הרבה דיונים החליטו שזה דבר טוב ומקובל וחשוב שיהיו כמה שיותר ספרים וכמה שיותר בכל בית יהודי, אבל יש דברים שחייבים להמשיך לכתוב בכתב יד, כי כתוב בתורה במפורש שצריך לכתוב אותם, לא להדפיס אותם, למשל מזוזות, כתוב במפורש, וכתבתם על מזוזות ביתך, ולכן מזוזה עד היום כותבים ביד. או למשל, את התורה צריך לכתוב, כמו שכתוב בשירת האזינו, ולכן היום כל מגילת תורה, ספר תורה, כותבים ביד ואי אפשר לקרוא ממגילה מודפסת. אז חוץ מאלה, חוץ מההגבלות האלה, שמגיעים אליהם רבני אירופה במאה ה-15, חצי השנייה של המאה ה-15, את כל השאר אפשר להדפיס ובשמחה רבה. דפוס העברי נוסד בהרבה ערים באירופה, אותנו מעניין, זה מפה שמראה את כל הערים שנוסדו בהם דפוס, אבל מההתחלה ועד המאה ה-20, ואנחנו לא הולכים כמובן לדבר על כולם, אבל מה שמעניין אותנו, מה שחשוב לנו, זה הדפוסים הראשונים ביותר. כל ספר שנתפס עד 1500, נקרא אינקונבולום היום, כן, אינקונבולום, ברבים אינקונבולה. המילה אינקונבולה צריכה להזכיר לכם אינקובייטור, כן, זה ההריסה של התינוק שהוא עוד לפני שהוא נגיד במצב יציב, וזו הכוונה מלטינית שזה ראשית הדפוס, דפוסי ערש בעברית. ודפוסי ערש אינקונבולה זה כל ספר שנתפס מהספר הראשון של גוטנברג עד שנת 1500. למה זה חשוב? כי כל הספרים שנתפסו בספרד ופורטוגל הם אינקונבולות. כן, העברים אני מתכוון כמובן, ואחר כך נתפסו גם ספרים לא עבריים. ואני גם בכלל שתדעו ותבינו, וזה מאוד חשוב, רק ב4 ארצות בעולם נתפסו אינקונבולות עבריות. איטליה, שזה לא קשור לסיפור שלנו עכשיו, ו3 ארצות אחרות, זה ספרד, פורטוגל וטורקיה. טורקיה, כי מגורשי ספרד הגיעו ב-1492 לקונסטנטינופול, לאיסטנבול, והתחילו להדפיס שם, אז יש לנו דפוסים מסוף המאה ה-15 של מגורשי ספרד, אז בעצם 3 ארצות שבהן נתפסה אינקונבולה עברית, מתוך 4 קשורות ביהדות ספרד. פה אתם רואים את 6 הערים בספרד ופורטוגל, שבהם נתפסו ספרים עבריים לפני הגירוש,
ואת השנה שבה נתפס הספר העברי הראשון בכל אחד. גואדלחרה, זמורה ואיג'אר בספרד, ליירה וליסבון ופארו בפורטוגל. כאשר הספר הראשון שנתפס בספרד, בחצי איברי, בעברית, 1476, ממש 16 שנה לפני הגירוש, הוא בערך שנה אחרי שנוסד הספר, נתפס הספר הלטיני הראשון בחצי איברי. 1475 מתחיל מדפיס בספרד, בחצי איברי, שנה אחרי זה יוצא ספר עברי. בפורטוגל, 1487, פארו, זה הספר הראשון שנתפס בכל פורטוגל, והוא בעברית. כן? אז אנחנו רואים שיהודים מאוד אהבו את מלאכת הספר, ולמרות הצרות שהתקופה המשיכו בה, ובפורטוגל אתם רואים שזה כבר בשנים של אחרי גירוש ספרד, ולמען האמת, הרבה מהמדפיסים בפורטוגל הם יהודים ספרדים שחצו אחרי 1492 את הגבול, ועברו לפורטוגל והמשיכו להדפיס בספרים. הנה, אני אומר לכם את הספר הראשון שנתפס אחד הראשונים, מהמדפיס הראשון, אני מתכוון, בעיר גואדלחרה, שתראו איך שם העיר מופיע, ואדי אל-חג'רה, כמו השם שלו בערבית, ככה הוא מופיע בעברית בתוך הספר, והמול הראשון בספרד, שמו שלמה בן משה הלוי אלקבץ, שנשמע לכם שם מוכר, מחבר של אחד דודי, אז זה הנכד שלו, זה כאן הסבא שעוד היה בספרד, היה מול, והמשפחה רבנית ידועה, הנכד שלו מחבר את אחד דודי כבר מחוץ אחרי הגירוש. זה האגדה לפסח הכי עתיקה שיש לנו מודפסת, שגם אלקבץ מדפיס אותה בגואדלחרה, רק עותק אחד קיים ממנה בעולם, כמו בספרייה הלאומית. כן, אני רק מראה לכם את הדפוסים האלה המוקדמים, כדי שתראו באמת היופי של הדפוס העברי בחצי איברי לפני הגירוש. אני כאן לא נכנס לפירוט שכל נייר שאתם רואים פה הוא עבודת יד, אין נייר מכני, כל ההפקה, כל הצבעים, הכל זה עבודת יד, חוץ מזה שמשכפלים את אותו טקסט כמה פעמים, אבל כל העבודה היא עבודת יד, וגם כאן יש עיטורים, כאילו בכתבי היד, כמו בכתבי היד, כן? יתרה מזו, אם תסתכלו מקרוב על העיטורים האלה, המדפיס הוא אליעזר אלנתנסי, בעיר איג'אר בספרד, כן, פרט מהעיטור, אתם רואים עוד פעם, בעלי החיים ואת כל הפיליגרן הזה, שזה ממש כמו כתבי היד בפורטוגל של אותם שנים. אני מראה, ראינו תנ"ך ליסבון קודם, תסתכלו על המסגרת, והנה המסגרת כאן, אותה מסגרת שהמדפיסים מאמצים מהתנ"כים שהכי היו אהובים באותה תקופה, כמו שאמרתי, וסימלו את הפאר של יהדות פורטוגל. הנה עוד כאן פרט, שזה דמויים, בהתחלה הדפוס הוא בספרד, ואז המדפיסים האלה עוברים לפורטוגל. זה אותו מדפיס שעובר לפורטוגל בליסבון, ומשתמש והוא לוקח איתו את האותיות. את הטיפוגרפיה, ממשיכים להדפיס באותם אותיות, כן, הנה פרט, כן? פתיחה של ספר אבו דרם, כן, שם שהוא עד היום נפוץ אצל יהודי מרוקו, כן, והנה, הדפוס הזה דרך אגב, נעשה כבר לשנה הבאה, רק שתבינו שאחרי הגירוש, למשל, זה כבר נתפס בקושטה, על ידי אנשים שהיו מדפיסים קודם בספרד, אחרי זה פורטוגל, ואחר כך, כמה שנים אחרי הגירוש, ממשיכים אותה טיפוגרפיה שהם הביאו לאימפריה האוטומנית, ואני אומר לכם פה ספר שנתפס בקושטה ב-1505, שהספר הראשון הטורקי נתפס 1787 ומשהו כזה, המוסלמי אני מתכוון. ויש דפוס בטורקיה למעלה מ-200 שנה של ספרים עבריים לפני שנוסד דפוס מוסלמי. וזה כולו מנוהל בידי מגורשי ספרד. גם עוד דברים שנכנסו והם עד היום חלק מהתרבות שלנו. איך המדפיסים הספרדים פיתחו את הדפוס וניצלו את זה שאפשר לעמד עמוד, כן, שבכתב יד זה קצת יותר קשה. למשל, אתם רואים כאן עמוד אופייני מתנ"ך שהדפיס אלנתנסי עוד פעם, אליעזר אלנתנסי, אז זה הטקסט המקראי באותיות מרובות גדולות מנוקד. בצד שמאל התרגום של אונקלוס, ושם חברון לפנים ושום חברון מלקדמן, כן, בתרגום לארמית. בצדדים, בשוליים, יש את הפירושים, רלב"ג, רד"ק, ואתם רואים שהם באות אחרת, כן, אני לא שכחתי להביא פרט,
הם באות אחרת. האות הזאת, היא עד היום קרויה אות רש"י, למרות שרש"י לא כתב בה, כי את הפירוש הדפיסו בכתב קורסיבי ספרדי, להבדיל אותו מהכתב של הטקסט של התורה. אז זה כתב רש"י, מה שנקרא, שהוא מקבל את כינויו בגלל שדפוס רש"י ופרשנים אחרים, גם בספרד שלו לפני הגירוש, הודפסו באות הזאת, האות הקורסיבית הספרדית, שהיא שונה מהאות המרובעת. ולכן השם הזה הפך להיות, נקרא עד היום, כתב רש"י. כן, אתם יכולים לראות דוגמאות נוספות של אותו דבר, זה כבר מפורטוגל, כן, אותו דבר, הטקסט המקראי, התרגום, והפירושים כאן רד"ק ורלב"ג. ויש הרבה עיטורים, עדיין הם אוהבים את העיטורים, עדיין מתייחסים לספרים האלה, בין אם זה תלמוד, בין אם זה 4 טורים, ספר הלכות, הם עדיין מתייחסים אליהם ככתבי יד. 10 הדיברות, אז מכניסים כל מיני דרקונים וחד קרן, או כל אות, אתם רואים, כמו איניציאל בכתב יד. אנוכי אדוני אלוהיך, אז האלף, היא האות הראשונה של הדיברות, אז היא כתובה בצורת איניציאל. דרקונים וכו'. והנה דגל המדפיס הראשון, דיברנו על סמלי האצולה קודם. המדפיסים שנחשבו אינטלקטואלים, הומניסטים, הם לא היו אנשי מלאכה בלבד, אז גם אימצו לעצמם סמלי האצולה, והנה פעם ראשונה שיש לנו בספר עברי מודפס סמל אצולה, כן, אתם כאן יכולים לראות אותו, אני אראה לכם אותו בהגדלה, והסמל הוא אריה מזנק, וכמובן הבחירה באריה היא לא מקרית, אנחנו דיברנו בהרצאה הראשונה, איך שמגורשי ספרד, אברבנאל ואחרים, רואים את עצמם שבט יהודה, צאצאים של דוד המלך, והאריה הזה הוא כמובן סמל של שבט יהודה, שמראה על המעמד שלהם, ואפילו את המגינית, הם הדפיסו בדיו אדומה, שזה דורש טכניקה מיוחדת, להדפיס עוד פעם את הדף בדיו אדומה, וכאשר זה בשחור. נדלג על זה. לפעמים אתם תראו המצאות עיטוריות מאוד מעניינות, אני אראה לכם רק עוד אחת לדוגמה, מספר שנתפס בדרום פורטוגל, אתם רואים שזה כבר אנחנו אחרי הגירוש מספרד, תכף נגיע לגירוש, לקראת סיום, על ידי מדפיס בשם דון שמואל דורטס, כן, שהדפיס את 4 טורים, זה ספר הלכות, וה4 טורים נפתח, ספר הלכות וגם שולחן ערוך, בעקבותיו נפתח באותו אופן, איך צריך לקיים את זה, ספר מצוות, בעצם ספר הלכות, איך צריך לקיים אותם, והוא מצטט פה את פרקי אבות, יהודה בן תמה אומר, רבע אז כנמר, וקלקה נשר, ורץ כצבי, וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. דהיינו, אתה צריך לאמץ את התכונות של בעלי החיים האלה, בקיום המצוות שלך. תקום בבוקר, אז כנמר, להניח תפילין, כן? וכו' וכו', כן? והנה איך המאתר היתר את זה. אתם רואים ב4 הפינות של העמוד, נשר, צבי, אריה, כן? כל בעלי החיים האלה, הוא צייר, הנמר כאן קשה לראות אותו, לפי האמרה הזאת של פרקי אבות. וזה עוד פעם מראה לנו כמה זה קשור לכתבי היד של ליסבון באותה תקופה. הנה מכתב יד, תראו את הפתיחה עם המסגרת דומה, והמגן אצולה באמצע, כמו כאן. בחלק התחתון של העמוד הזה, אתם רואים פה 2 קשתות, בצורה של חור מנעול, קשת פרסה, ואני רק מזכיר לכם את בית הכנסת בטולדו, שיש לו בדיוק אותם קשתות. אנחנו ממש בספרד לפי העיטורים, כמו שיש לדינו, יש גם שפה ויזואלית ספרדית, זה חשוב לדעת ולהבין את זה. זה השפה הוויזואלית הספרדית שגם הולכת איתם אחרי הגירוש. כן, ככה וגם בתנ"כים הספרדיים וכו'. עוד דבר לפני שאנחנו נגמור עם העניין של הדפוס, זה שהם הדפיסו גם המדפיסים ליהודים ספרים לא עבריים, בעיקר של יהודים, לאו דווקא שהתנצרו, אלא יהודים מלומדים, יש לנו הרבה יהודים מלומדים בספרד ופורטוגל בתקופה הזאת, אחד הגדולים, אני אומר לכם על דוגמה אחת, זה רבי אברהם זקוטו, כן? יליד סלמנקה, ואחר כך הוא מגיע לארץ ישראל, או לדמשק, לא ברור בדיוק, שהיה לו תואר רשמי, אני ראיתי את המסמך המקורי בספרייה בליסבון, שכתוב החתימה שלו, אברהם זקוטו תוכן, דהיינו אסטרונום, מהמלך. המלך, ז'וארו השני, נתן לו את התואר. הוא היה
האסטרונום הראשי של המלך, ולמשל זה הספר שהוא כתב, שהם הדפיסו אותו בלטינית, אלמנח, שהוא פירוט של כל הזריחות והשקיעות וחישובים של נביגציה וכו', בלעדי זה אף ימי פורטוגלי לא היה יוצא לדרך. כן, ואתם רואים כאן אלמנח לכל התקופות, אסטרונומי זקוטי בשורה השנייה. כן, אברהם זקוטו שהוא אסטרונום שכתב את הספר. עם הספר הזה, דרך אגב, יוצא קולומבוס למסעות שלו, ומחשב את כל החישובים, כשהוא מראה לאינדיאנים כל מיני קסמים, היום השמש תיעלם, הוא ראה בספר של זקוטו, שהוא חושב שיהיה ליקוי חמה באותו יום, אז הוא הראה להם את הדבר הזה בעזרת הספר הזה, ככה הם חשבו אותו כקוסם. כן, ככה נראות הטבלאות של מתמטיקאי יהודי מפורטוגל במאה ה-15, וזה מכשיר שהוא פיתח, זה מכשיר של נביגציה בים. ממש מדברים על מדען. הגענו לפרק האחרון, ובתקופה שכל הפריחה הזאת שהראיתי לכם בכתבי היד ובדפוס קוראת, שזה הדור האחרון ליצירה הרוחנית, האומנותית של יהדות חצי האי איברי. באותו דור, אנחנו כבר כך וכך שנים אחרי גזירות קנה, החשש והנוסים הולך וגובר מהנוצרים החדשים, שהם רק מרמים, שהם רק מעמידי פנים, שהם דופקים במחאות את האוכלוסייה הנוצרית, ובסיכומו של דבר, האדם הזה טורקמדה מצליח להשפיע על המלכים, להקים את האינקוויזיציה, ב-1478. ממש כבר אנחנו דור לפני הגירוש. הוא מצליח לעשות את זה, והוא לא מייסד אותה כנגד היהודים, אלא כנגד המתנצרים, או כנגד אנשים שמעמידים פנים שהם נוצרים לפי דעתו. דרך אגב, היא סברה שטורקמדה עצמו ממשפחת הנוסים, אבל לא ניכנס לזה כרגע. בכל אופן, מרתפי האינקוויזיציה מוקמים, ומתחיל המחקר כפי שזה נקרא, כן, ומביאים יהודים כאן, אתם יכולים לבקר בחלק מהאינקוויזיציות האלה, חלקם קיימות, בייחוד אלה של פורטוגל, עד היום אפשר לראות המרתפים שזה היה וכו'. רק דוגמה, למשל, מה שקורה ממש לפני הגירוש, הקתדרלה של טולדו, אנחנו עוד פעם בעיר טולדו, שבה יש שתי כנסת מהיפים בעולם. היא מושלמת הקתדרלה ב-1493, כן? שנה אחרי הגירוש. 2-3 קודם, הציור פירדה, אם אתם בקתדרלה פעם הבאה, תבקשו מה שאומר שיקח אתכם לחצר, לא תמיד מראים לכם את זה, יש קיר שלם שמצויר בעלילת דם. 1490, כן? 2 לפני הגירוש, הקיר הזה מופיע ציור כאן של הילד כריסטופר מלגרדיה, שלא היה ולא נברא, שלפי הסיפור שמסופר באותם שנים, הנוסים, אני אראה לכם פרט, חטפו אותו, הוא בן 4 בערך, כדי להשתמש בדמו כמובן, וכו', זאת אומרת, הסיפור מסופר עליהם, לא היה ולא נברא, לא היה ילד כזה, אבל עד היום, תשמעו על ניניו, על הילד הזה של לגרדיה, שיש עליו אגדות וסיפורים ורומנים ושירים, חלק מהפולקלור הספרדי, הבלתי נלאה בקשר לסיפור הזה, והעלילת הדם הזאת פורצת ממש בשיא פעילות של האינקוויזיציה ושנתיים לפני הגירוש. המלכים באותם שנים הם הידועים לשמצה, פרדיננד ואיזבלה, כן, שבעצם מתחתנים בעצה של אברהם סיניור, בעצה של יהודי, של רב יהודי חשוב, מסגוביה, שהוא היה יועץ שלה, של גברת איזבלה המרשעת, ומאחדים, מאחר שהם כל אחד בממלכות שונות, הם בעצם מאחדים את מלכות ספרד, יש להם רק עוד גרנדה לכבוש, כן, אנחנו רואים אותם כאן את שניהם, זה מה שנקרא המלכים הקתולים, שהניסויים שהם פוליטיים לחלוטין, וכמובן גם מאוד דתיים, הנה הם כאן מגישים מנחה למדונה, זוהי איזבלה, זה פרדיננד, המדונה פה עם התינוק, הם מגישים למנחה, ותמונה מאותם שנים שהם פעילים, כן? ועד היום, רגע, אני יותר יעזור לתמונה הזאת, עד היום הם נערצים בכל ספרד, אם אתם מדבר על המלכים הקתוליים, זה כמו הרצל בשבילנו, אלה אנשים שיסדו את ספרד המודרנית בעצם, כי עד זמנם ספרד הייתה מחולקת לממלכות שונות,
הם ייחדו אותה, ואתה תראה בערים שונות בספרד, אתם תמצאו פסלים שלהם, במרכז העיר, במלאגה, בגרנדה כאן, הבאתי רק שניים לדוגמה, כאנשים שהושיעו את ספרד, שייחדו אותה, שגרמו לה להיות מדינה קתולית. אוקיי, עכשיו הנה הרגע השיא פה מצויר על ידי צייר ספרדי מהמאה ה-19, בתמונה שנמצאת בפרדו, שהמלכים הקתוליים, פה מצוירים, פרדיננד ואיזבלה שיושבים פה, תחת החופה שלהם, תחת הפריון, ומופיע לפניהם כנראה דון יצחק אברבנאל, כאן, שאנחנו רואים אותו, ומבקש, אתם רואים שהוא כמו יהודה אישקריות, מחזיק שקית של כסף שהוא עומד לשלם להם, ופיצויים שלא יגרשו את היהודים, ואז טורקמדה מופיע, הנה טורקמדה כאן, ואומר, אם אתם תיקחו כסף מהיהודי הזה, זה כאילו מכרתם את אדוננו יהושע עוד פעם. אני מצווה עליכם לא לקחת ממנו ולגרש אותם. והם מתלבטים, והמלך דווקא יותר חלש אופי ומוכן לוותר, אבל איזבלה היא יותר מרשעת, והיא מחליטה, אני אדלג על זה, כן, מחליטה על הגירוש, והם חותמים על הצו בגרנדה, ואחרי שהם כובשים את גרנדה, והם בעצם מתארים את חצי האיברי מהאדם הרע, מהאדם הלא נאמן, הם יכולים גם לגרש את היהודים ולתאר את כל חצי, או לפחות את כל ספרד. אוקיי, אני מזכיר לכם שאלה המלכים, שגם שלחו את קולומבוס, כן, וגם אפשר הרצאה שלמה, שיש חושבים שהוא היה יהודי והלך לחפש ארץ לאנשים שמגרשים אותם מספרד, ולמצוא להם מקום שהם יכולים לגור בשקט. ותמונה דמיונית שמראה אותם, נותנים את כתב הזכויות לקולומבוס. אוקיי, אנחנו ממש לקראת הסוף עכשיו, אני כמובן פה על הרבה דברים אפשר להרחיב. הגירוש מתבצע, כמו ששמענו בהתחלה, קצת קרוב לתשעה באב ב-1492, בראשית חודש אוגוסט, היהודים יוצאים, בעיקר לאימפריה האוטומנית, על זה כבר מדבר שנה הבאה, אבל הרבה, וזה מאוד מעניין, עוברים לפורטוגל. כי פורטוגל, כמו שאמרתי, המצב היהודים הוא מצוין בשנים האלה. אז פשוט מאוד, אתם רואים כאן את המפה של יהודי פורטוגל לפני 1492, ופה כמה שנים מאוחר יותר, 4-5 שנים מאוחר יותר, תראו כמה מאות יישובים יהודים נוסדו בפורטוגל, כי פשוט מאוד הרבה אנשים חצו את הגבול, הם היו צריכים לשלם הרבה מיסים בשביל זה, והדבר נעשה בקפידה וכו', אבל עדיין עברו הרבה, כי זה אותה תרבות, הם עדיין ספרדים היהודים שם, אותה תרבות של תפילה, אותה תרבות של מנהג וכו', ופשוט מאוד חצו את הגבול, כי המצב בפורטוגל היה מצוין, ולא ידעו שאין להם הרבה זמן בעצם להיות שם. מה שקרה, הנה דוגמה כאן, אני מראה לכם דוגמה חיה למעבר הזה. זה ספר שכתב, שנמצא היום באוסף פרטי בציריך, ספר שכתב יהודי בשם יצחק, כתבתי ומסרתי את 5 חומשי תורה האלה, נראה לכם את הפרט, סיימתים ביום שני, חודש כסלו, 2 שנים אחרי הגירוש מקסטיליה. כן, זאת אומרת, 2 אחרי הגירוש הוא סיים אותו, ואיפה הוא סיים? בשנת 5255, דהיינו 1495, לבריאת עולם, במדינת אבורה, אשר במלכות פורטוגל. זאת אומרת, הוא כבר גומר את זה בפורטוגל, עבר מקסטיליה לפורטוגל, הוא מזכיר את הגירוש, בפורטוגל הוא גמר את הספר, הוא חשב שהכל יהיה טוב שם, 1495, 2 לפני השמד בפורטוגל. מה שקרה, ובזה אני רוצה לסיים, זה שמלך פורטוגל חדש, שמתמנה באותם שנים של שנות ה-90 של המאה ה-15, רוצה לחזק את השלטון שלו, ופרדיננד ואיזבלה מציעים לו ככלה את הבת שלהם, את האינפנטה איזבלה. כן, עוד פעם פרדיננד ואיזבלה, וזאת הבת שלהם, גם היא איזבלה, שמה בשם אמה, והיא לא פחות מרשעת ממנה. הם מציעים לו אותה, והיא מגיעה למלך, והמלך באותם שנים, כן, אנחנו מדברים, הוא עוד ממשיך אפילו עד תחילת המאה ה-16, מנואל הראשון, והיא מעמידה לו תנאי, אני לא נכנס איתך למיטה, אני לא מתחתנת איתך, עד שאתה לא מגרש את היהודים, כמו ההורים שלי. אתה צריך לעשות כמו שההורים שלי עשו, ואז אני מוכנה להיות אשתך. והוא מתלבט, מצד אחד הוא אוהב את היהודים, מצד אחד
זאת אומרת, הם מאוד עוזרים לו, לכלכלה שלו וכולי, אבל מצד שני הוא מבין שהמלכות שלו תחלש אם הוא לא יעשה את זה, ואם הקשרים שלו עם פרדיננד ואיזבלה לא יהיו חזקים, והוא מסכים, אבל הוא הוגה במוחו נגיד תעלול שמאוד מעניין, אז הוא מודיע ליהודים שיהיו להם אוניות, כמו בספרד קודם, והוא מודיע על תאריך של הגירוש, ומבקש לכנס אותם בכיכרות מרכזיים, בעיקר בעיר ליסבון, מול חוף האוקיינוס, אוניות יחכו להם, ואז כשהם מגיעים היהודים לכיכר, אין אוניות ואין בטיח, מה שאומרים, כמה כמרים מזים עליהם מים, ומכריחים את כולם להתנצר. ככה כל יהודי פורטוגל, בבת אחת ב-1497, הפכו לנוצרים חדשים, נובוש קריסטוס. בלי ברירה, אף אחד לא שאל אותם, זה לא כמו בספרד, מתוך בחירה, לא שזה עזר להם כל כך, אבל בפורטוגל אפילו לא הייתה הבחירה הזאת, ובעצם החיים היהודים נפסקים. זה החתונה של השניים, דרך אגב, של מנואל ואינפנטה איזבלה. זהו, זה הכיכר שבה זה קרה. אם היום אתם מגיעים לכיכר, ליסבון, בכיכר הזאת כינסו את היהודים, פה מהמקום שזה צולם, לא היו שום אוניות, כמה כמרים עמדו פה על הבתים, על הכנסיות מסביב, על כל המבנים, ועיזו מים על היהודים, שהתאספו, וגם אלה שלא הגיעו, לא משנה, אין יותר יהדות בפורטוגל, כל היהודים הם נוצרים, ככה המלך הרוויח שני דברים, היהודים נשארו אצלו, והם לא יהודים יותר. אז הוא חשב שבזה הוא השיג את המשימה, ובאמת היא התחתנה איתו, איזבלה, ו-the rest is history, מה שנקרא, ואנחנו נדבר על זה כבר בהמשך. אוקיי, אז זה הסיפור עד הגירוש, אז ראינו את הצדדים הטובים ואת הצדדים הרעים של התקופה, בלי ספק גם היה צדדים חיובים, וגם אפילו אחרי הגירוש עוד היו הרבה צדדים חיובים, ובהם כבר נדון בהמשך בתרבות שהתפתחה בעקבות הגירוש. אוקיי, אז תודה רבה, אני אפסיק. תודה רבה, שלום, תוריד את הזה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נשים שיר, בינתיים תכינו את השאלות, ואז נוכל לשאול שאלות. Mismo cielo, misma estrella, misma luna. Esta noche están tornando una a una. Mismo cielo, misma estrella, misma luna. En las sombras de antiguas caravanas son imágenes que en el aire van volando. Son las voces que de entonces están cantando. Como el tiempo que rehace su camino. Es la historia de un mismo destino. Luna clara, esta melodía es nacida en la lluvería, cuando tus rayos de plata brillaban sobre el mundo y mil voces cantaban. Luna clara, esta melodía esclarece las estrellerías y un antiguo sentimiento
verbena. Luna clara, déjame sonar estas voces en el viento, con un cante y un lamento, nos hablan de la vida. Oh, luna sefaradí. La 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 la. כן, לונה ספרדיטה. אוקיי, אז אני עכשיו אאפשר למי שרוצה לעשות לעצמו unmute ולשאול שאלות. בבקשה, אפשר עכשיו. האם יש למישהו שאלות, הערות? נראה שהקהל שואל מה העת, אז אני לא יודע מה. טוב, כנראה שאתה כל כך ברור. אני יודע, הכל על רגל אחת, באמת, אבל בסדר. אוקיי, אז אנחנו נסיים כאן, ושוב תודה שלום על ההרצאה המרתקת, ותודה למשתתפים, ונתראה בתחילת שנה הבאה. כן, בשמחה, קיץ נעים לכולם. תודה לכולם. להתראות, כל טוב. להתראות. תודה רבה. תודה. ביי.